ציונה מספר אחת. שער ראשון מספר 16. Yeah.
21 עיבוד. נס ציונה שתי דקות. כרטיס צהוב מספר אחת. מספר 21, שתי דקות. ראשון 3, נס ציונה 2.
אחד ראשון, כרטיס צהוב. ראשון 5, נס ציונה 2. מספר 34 נס ציונה, שתי דקות ומאמן נס ציונה. הפועל ראשון נכנס מספר 1. תוצאה 6-5 לטובת הפועל ראשון.
כרטיס אדום, מספר 10. עיבוד.
שוויון 7
15 גול. שוויון 10.
שתי דקות. נס ציונה שתי דקות. Come on!
דקות. מספר 3 יצא חילוף. שלוש דקות.
עיבוד. 30 עיבוד. שתי דקות.